בור של 10 מיליארד שקל, 9.8 מיליארד אם רוצים להיות מדויקים. זה מה שמחכה לשר האוצר של הממשלה הבאה. בשפת משרד האוצר מדובר בגירעון של 3.6% במקום יעד גירעון של 2.9%. ממה מורכב הבור בעצם? ההכנסות ממיסים יהיו נמוכות השנה ב-6.5 מיליארד שקל, ומצד שני ההוצאות יהיו גבוהות ב-3.3 מיליארד שקל מהתכנון המקורי. איך זה קרה? פשוט מאוד. בשנים האחרונות, שר האוצר משה כחלון הוריד את המיסים כמה פעמים, כמו למשל בנטו משפחה או נטו הוזלות. כמובן ששמחנו, מי אוהב לשלם מיסים? במקביל הוא הגדיל את ההוצאות, בין אם לצעד שלישית ובין אם למשכורות גבוהות יותר לעובדי המדינה. הבעיה, שהמימון של אותם מהלכים היה, בוא נאמר, לא בדיוק יציב, והשנה כבר אין לנו כל כך דרך לממן אותם, והערכות שמדברות על האטה בינלאומית בטח לא עוזרות. הבעיה אבל לא תסתיים שנה הבאה. לפי תחזיות האוצר, הבור ב-2020 למשל יעמוד על 17.4 מיליארד שקל. אם גם אותו יסגרו עם פלסטרים במפעל הפיס והכנסות חד פעמיות מחברות ממשלתיות, נראה בור גדול יותר ב-2021 של 19.8 מיליארד שקל. אם בו לא יטפלו כמו שצריך, ב-2022 נראה כבר בור של 20.8 מיליארד שקל. חשוב להבין, אותו גירעון גדול בסופו של דבר מגדיל את תשלומי הריבית שמשלמת הממשלה, שהגיע בתקציב הנוכחי כבר ל-39 מיליארד שקל. תחשבו מה אפשר היה לעשות עם הכסף הזה. אחרי החגיגות בשנים האחרונות של הממשלה הנוכחית, וכמובן שר האוצר כחלון, האתגר של שר האוצר הבא יהיה קודם כל להכין את המשק שלנו לימים הקשים, בתקווה שלא יבואו.